אז שלום חברים, אנחנו עכשיו בסרטון שראיתי בברקוד משחק. ברקוד של קורפלקס, ברקוד למשחק של סופרמן. כמו הסרט סופרמן. מאיפה הוא לא ראיתי את הסרט. אוקיי, צריך לתפוס את רק את לראות את היעלום. עצרת את ההקלטה! לא, רגע, חכה לא עצרת. אתם רואים מה אח שלי עושה? הנה, כך. נשאר רק את האדומים, רק איפה שאתה רואה אדום, יעלום אדום. ואז נמשיך לך עוד נקודות, אוקיי? יעלום אדום. כל היעלומים האדומים צריך ללחוץ עליהם ולתפוס אותם, ואתה משיג הרבה דהב. עוד. תיקר בכל הכיוונים. עוד. גם למעלה. כן. גם אני חייב לעשות. לא. לא בא לי גם זה. רק הרשמתי את המשחק הזה, אתה נותן לי את קוקה ריגדתי תותו. אם אתה לא רוצה את זה? מה? רוצה את זה? אני רוצה אחרי שאני אסיים אז אתה נותן לי. שאני אסיים את כל השלבים. עכשיו התחלתי לשחק בזה. אבל סרטון. אוקיי, נעשה את זה. וואו, אני בלבל 4. יש! אז לבל 5. שזה עוד יותר טוב. אוי, עוד מעט נגמר לי הזמן, יש לנו את הזמן. ואני הולכת שום דש, אתם רואים למטה. 2, 15. אני אשיג את 2000 שלי מהר. 10, 9, 8, 9, 5, 4, 3, 2, 1. איי. יש, ניצחתי, סלח לי. בדיוק בזמן. בול בזמן. כן, סיימתי את המשחק. ביום.